דושין דף חס, אנחנו מתחילים שמונה שורות מסוף העמוד הקודם. ההוא גברא דה בשירוי. היה בן אדם שקידש אישה בבגדי משי. רבי אמר לא צריך אשומה. אין צריך לשלום אותם, האישה מקודשת. רב יוסף אמר צריך אשומה. עוד לפני הקידושין צריך שהיא תדע על ידי שמאי מומחה כמה זה שווה. והגמרא מיד מבארת. אידה אמר לה בקול דהוא, זאת אומרת, הוא אמר לה, תתקדשי לי בהם כמו שהם, היינו כמה שהם שווים. אז כולה אלמלו פליגי דלא צריך שומה, כי ב... כיוון שהם בוודאי שווים פרוטה, פרוטה אז היא מתרצה כמה שזה שווה. אידה אמר לה חמשים, הבגדים האלה שווים חמישים זוז, משהו כזה, ולא שבו חמשים. אז ברור שהיא לא מקודשת, הלא שבו. כי פליגי דאמר חמשין ושבו חמשים. ושוו חמשים. אבל האישה לא ידעה את זה כשהיא קיבלה את הבגד רבי אמר לא צריך צריכה מה דעה שווה חמישין. בסוף התברר שזה באמת היה שווה חמישים זה מקודשת. רבי יוסף אמר צריכה שומה. כיוון דעיתת לא בקיאה בשומה לא שמחה דעתה. היא אומרת לעצמה מי אמר שזה שווה חמישים אז היא לא מוכנה להתקדש. ויכול להיות שאפילו שהיא אומרת בפה שלה שהיא מסכימה, בליבה היא באמת לא שמחה דעתה. זאת גרסה אחת, זה לשני כמה. אי כדמרי, בכל דאונה מפליגי. גם אם הוא אמר לה, תתכתשי בהם כמו שהם, גם יש מחלוקת. רב יוסף אמר שצריך שומה למה, שווה כסף הרי הוא ככסף. אבל זה לא רק... שאפשר לקדש בשווה כסף, אלא מה? תוסיף ותלמד. מה כסף דקיץ? כשאדם נותן לאישה כסף, היא יודעת, היא רואה כמה כסף, היא מקבלת, זה קצוב. אף שווה כסף נע מדקיץ. ולכן, אם השווה כסף הזה לא נישום, היא לא מתקדשת בזה. עומר רבי יוסף מן אלעד איתניה מכסף מקנסו. הפסוק אז זה מדבר על עבד שנמכר, עבד עברי שנמכר באיזשהו סכום של כסף. אז תמיד הוא יכול לקחת ולשלם כסף כדי לבדות את עצמו בחזרה. למשל, אם הוא נמכר בשש דינרים, וכבר עברו שנתיים מאז שהוא נמכר, הוא יכול לבדות את עצמו בארבע. אז כתוב, לפי אין ישיב גאולתו מכסף מקנצו. בכסף הוא נקנה. ואינו נקנה בתבואה וכלים, כך אומרת אברייתא. בא רבי יוסף ושואל, בוא נברר. היי תבואה וכלים איך היחדה? הנה אם מדלא מקנו באוקלל. מה אתה רוצה להגיד? שאי אפשר בכלל לעשות קניין בתבואה וכלים, למה? באותו פסוק כתוב ישיב גאולתו, אמר רחמוני, המילה ישיב מיותרת. היא באה לרבות, לרבות שווה כסף ככסף. זה מה שנקרא ישיב לרבות שווה כסף. ואי דלית באו שווה פרוטה, אז מהר תבואה וכלים, אפילו כסף נמי? גם בכסף מלא, אם הוא לא שווה פרוטה, אין בו קניין. אז מה, באיזה מקרה הבריתה מחלקת בין כסף לתבואה וכלים? אלא לאו, חייבים להסביר, דאי תבוא ושווה פרוטה. וכיוון דלוק אי צא, לא. כיוון שלא כל אדם יודע כמה שווה התבואה הזאת, כמה שווה הכלי הזה. זה לא קצוב. ראיה לרבי יוסף שכל שווה כסף חייב להיות קצוב. ואידך, מה רבי יענה? הוא יפרש אחרת. אחי כאמה, בתורת קניין כסף הוא נקנה, אבל אין נקנה בתורת תבואה וכלים. אם הוא לוקח את התבואה והכלים האלה ומשלם אותם כשווה כסף, זה קניין. אבל אם הוא נותן אותם שזה יועיל בתור קניין חליפין, שקניין חליפין עושים. בכלי, בנעל, אז זה לא יועיל. ומאי נהינו חליפין. אז זה התורה אומרת. שעבד לא נקנה, עבד עברי לא נקנה בקניין חליפין. אומרת הגמרא, ולרב נחמן דאמר במסכת בבא מציע הוא סובר שפירות לא עבדי חליפין. אי אפשר לעשות קניין חליפין בפירות. אז איך הוא יפרש את המילים? בתבואה וכלים. בתורס חליפין? תבואה זה לא תורת חליפין. מהי <coughs> כלא מימה? אלא לעולם נחזור ונגיד שמדובר עוד עלי דברו שווה פרוטה. ולכן הקניין בהם הוא לא קניין. כיוון שזה לא שווה כסף, זה לא שווה פרוטה. הוא נקרא, אמרת מהערת תבואה וכלים, אפילו כסף נאמרים, נכון. הבריתה באה לחדש לא מבייקה, אמרנו. <coughs> לא מבייקה, כסף. מזומן. דעית בי שווה פרוטה אין אילו לא אבל תבואה וכלים אין מי דמקר והנייתה הוא בן אדם שמקבל תבואה אדם מקבל כלי ומיד יכול ליהנות מזה אז אולי גמר או מקנה נפשי אפילו שזה לא שווה פרוטה כל משמע שצריך שזה יהיה שווה פרוטה. עומר רבי יוסף מנועם מינל ראיה נוספת שרבי יוסף מביא שרבי יוסף רצה אמר לפי העקל העמרי הראשונה הוא אמר שכשאומרים חמישים אז דווקא אם שם הוא וידוע כמה זה שווה לפי היקדאמרי השנייה, גם אם לא אמרו ברור, גם אם אמרו כמה שזה שווה, גם אז צריך שומה. ואינו אמין אלא דתניא עגל זה לפדיון בני. אדם צריך לתת לפדיון הבן חמש סלעים לכהן. בהקשר הזה זה יותר דמה למקרה הראשון, לעיקד אמרי הראשון. <coughs> כך אומרים תוספות. תלית זה לפדיון בני, לא אמר כלום. אבל אם הוא אומר עגל זה בחמש סלעים לפדיון בני, תלית זו בחמש סלעים לפדיון בני, הם לא פדוי. אז רגע, אי פידון איך אדם? מה מדובר פה? אי זה לא שווה. אז כל כל מיני, מה ההבדל בין הרי של הסייפה? גם אם הוא אמר מפורש שגל זה בחמש סלעים, סוף סוף זה לא שווה חמש סלעים. אלא עליו אף אגב שווה. וכיוון זה לא קיץ, זה לא. זאת אומרת, הרי שאומרת, אי גל זה לפדיון בני, ולא ברור כמה באמת שווה העגל, למרות שבסופו של דבר התברר שהוא שווה חמש סלעים. דבר שווה כסף שלא קצוץ, לא פודים בו. והסייפה עוסקת שיודעים שזה שווה חמש סלעים. ראייה לשיטת רבי יוסף. אומרת הגמרא לעולם זה לא שווה. באמת זה שווה פחות. וכגון דקביל כהן אלוהי. הכהן אומר אני מקבל העגל הזה אני רוצה אותו הוא שווה בשבילי חמש סלעים. אולי בשוק הוא שווה ארבע אבל הוא אומר בשבילי שווה חמש. ולכן ברי ששהוא אמר עגל זה לפדיון בני הבן לא פדוי כי רגל לא שווה חמש סלעים. אבל בסייפה שהוא אמר רגל זה בחמש סלעים לפדיון, אני מקבל, קח את זה, כאילו זה שווה לך חמש סלעים. אז הוא פדוי. ומה? כי עוד הרב אבקענע שקיל סודרה מבית פדיון הבן. אבקענע כה היה כהן, או שאשתו הייתה כהנת, היה לוקח סודר בשביל פדיון הבן. והוא אמר לי, לדידי חזי לי חמש סלעים. למרות שבאמת בשוק זה היה שווה פחות. אמר רב אשי לא אמרן אלא כגון רב כהנא דגאוורי רב, רב הוא ומבעיה לסודרי הרי רב כהנא הוא אדם שהוא באמת חייב סודר הוא אדם חשוב לא מתאים לו לצאת לרחוב בלי סודר אז לפעמים שווה לו לקחת את זה בקצת יותר לשלם על זה יותר בשבילו זה באמת שווה חמש סלעים אבל כולה נאמר לא אגרו כאן גורס רב כהנא דגבר רבו וידה למחולה כך הוא מביא גרסת הבאג והרמב״ם שככה הם גורסים כי עוד אמר ברבא שאיזבן סוד רמאי מי דרב מקובי הוא קנה מהאימא של רבא שבאה מהמקום קובי הוא קנה ממנה סודר שהוא שווה עשרה ותלייסר למה? כיוון שהוא אדם חשוב והוא לא יכול היה ללכת זה היה באמת חשוב לא יותר רק נקרא, מטוס הטרי הזקן, הוא אומר כאן, שקיימן אה דלסל דרבי יוסף דלישנבטרה, דקיימן אה שווה כסף ככסף אף אגב דלא קיץ, אי אפילו קידשה בטבעת שיש בה אבן, אם אמר בכל דהוא, אז היא מקודשת. והר"ן מביא בשם רבנו טעם שלא. ומפה נהגו שלא מקדשים בטבעת שיש עליה אבן, מכיוון שהיא לא יודעת, זה לא קצוב לנו, כמה זה שווה. אז לא שמך דעתה, לא שמך דעתה או ש... של... לכן מקבלים, מקדשים היום בישראל בטבעת שאין עליה שום אבן. עומר לא זאת. אדם שבא לאישה ואומר לה, התקדשי לי במנה, זה 100 דינארי, ונתן לה דינאר, ויהיה לה רק אחד. הרי זו מקודשת וישלים. הוא חייב ל-99, אבל היא כבר מקודשת. מה היא טעמה? כיוון דאמר לה מנה ואהב לה דינאר, והיא קיבלה את זה בעצם, כיוון דאמר לה, על מנת דמי. זאת אומרת, אני מקדש אותך בדינר, על, על מנת שאני אשלים לך עוד תשעים ותשע. וזה כמו קידושין על תנאי. ויש לנו כלל, לא אומר עבור, לא עבור. אומר רב, כל האומר על מנת, כי אומר מעכשיו דמי אז בעצם הקידושין חלו עכשיו. מייטווה, כתוב בברייתא התקדשי לי במענה והיה מונה והולך. ורצה אחד מהם לחזור, אפילו בדינר האחרון הרשות בידו, כי הקידושין עוד לא נגמרו. לא אומרים שהראשון קידושין לשאר תנאי. אומרת הגמרא אחרי מעסקינן דאמר במנה זו. אז עד שהוא לא נתן את כל המנה היא לא מקודשת. עכשיו מראה איך אתה מפרש ככה. או מדי סייפה של אותה ברייתא מדובר במנה זו, סימן שרי שבמנה סתם. שמה למדנו דקוטני סייפה. אמר לה התקדשי לי במנה זו ונמצא במנה חסר דינר, או דינר של נחושת. אינה מקודשת. אבל אם נמצא שזה דינר רע, עוד מעט הגמרא תבל מה זה דינר רע, הרי זו מקודשת. כי היא קיבלה בעצם מנה, אבל הוא יחליף את הדינר הזה. אז מה אתה לומד? שהריש עוסקת במנה סתם, ואף על פי היא לא מקודשת. אומרת המרה לא רישה וסייפה דאמה במנה זו. הוא פירוש שקום מפרט, זה לא שני מקרים שונים. אלא כך, רצה אחד מהם לחזור אפילו בדינה אחרונה רשות בעדו, כיצד? כגון דאמה לה במנה זו. ולכן, עד שהוא לא נותן לה, היא לא מקודשת. ובכן העם מסתברא, שגם הרישה והסייפה שנייהם עוסקים במנה זו, והסייפה מפרשת את הרישה. למה? דיסא כדעתך לפרש שהרי שעוסקת במענה סתם אז אשת כי חידשת לי ברי ששבמענה סתם לא היה בקידושי ומנה זו מבוהם כל שכן במענה זו שזה לא קידושין עונה גמרא עזוב זה לא ראייה אם משום מה לא אייר, כי יכול להיות שגם הרי שעוסקת במענה סתם ובכל אופן כתבנו בספר מענה זו בגלל תענה סייפה לגילוי הרייש, שלא תאמר שהרשע עושה כדי במנה זוהו, אבל במנה סתם, אהבו קידוש, ולכן תענה סייפה במנה זוהו, כדי שאתה תבין, מכלל, דריישה במנה סתם, ואפילו אחר לא אהבו קידושים. אז ראייה לרב לא זור אין לנו. רב אשי אמר, תראו את סכם, יכול להיות שהרשע עושה כדי במנה סתם, אבל עדיין במקרה של הברייתא, רב לא זור מודה, למה? רב לוזור לא אמר, שאדם אמר לישה, התקדשי לי במנה. ונתן לה רק דינר אחד. פה התכוונה להתקדש בדינר וכל השאר זה תנאי, שהוא ישלם לה את ה-99. אבל פה בברייתא שהוא מונה והולך, מה אומר? התקדשי לי במענה בד... ומתחיל לתת לה. אחד, שתיים, הוא מונה. אז פה זה שונה. היא לא גילתה דעתה שהיא מסתפקת קידושים לקדש את עצמה בדינר אחד. זה דעתה כולי. היא מחכה שהיא ייתן לה את הכל. לכן עדיין שניהם יכולים לחזור בהם. שואלת הגמרא, היידי נר של נחושת איך אידעמא, היא דיאדבי. היא רואה שהוא נותן לה אחד מהדינרים נחושת. אז מה היא רוצה? הוא סברה וקיבלה. לא צריכה דייהווה הנה עלי בלילה. אינא מדי אשתה כחלה בין לזוזו, הוא לא שמה לב לזה. לכן היא לא מקודשת. היידי נר ראה איך אידעמא, שאמרנו שהיא מקודשת והיא החליטה. אידא לא נאפיק. זה לא יוצא. בשוק. היינו דינה מחושש, של נחושת, שצריך ש... שיהיה הדין שהיא לא מקודשת. אמר רב פופה, כגון כגונדן אפיקה לדעתך. לכן זה נקרא שהיא קיבלה מנה, אבל עדיין ויחליף. אומר רוב, אומר רב נחמן אמר לה, התקדשי לי במנה והניח לה משכון עליה. הוא לא נתן לה מנה, אלא נתן לה משכון. אינה מקודשת, למה? מנה אין כאן. תכלס מנה הוא לא נתן לה. משכון אין כאן. המשכון גם לא שווה כלום. הוא לא, הוא לא נתן לה את זה בשביל שזה יהיה שלה, הוא לא נותן לה פה משכון ששווה מנה, אז היא לא מקודשת. הכוונה, גם אם זה שווה מנה, הוא לא נתן לה את המנה. אי סבי רוב על הרב נחמן, כתוב מפורש, קידשה במשכון מקודשת. הוא אומר, זה לא דומה. אתה מדובר במשכון דאחרים. מה הכוונה? הבעל הזה, מישהו חייב לו חוב, ונתן לו על זה משכון. הוא בא לאישה ואומר לה, אני נותן לך את החוב שההוא חייב לי, וקחי את המשכון. אז פה היא מקודשת, למה? הוא כנה רבי צרוק, למה רבי צרוק מנין לבעל חוב שקונה משקון? מי אמר שכשמישהו לוקח משקון? הוא קונה אותו, זה שלו, שנאמר, ולך תהיה צדקה. תחזיר לו את המשקון, אם זה כלי של שימוש לילה, תן לו את זה בלילה. של שימוש יום, תן לו את זה ביום. ואז יש לך צדקה. למה יש לך צדקה? אתה מחזיר לו את הדבר שלו. מפה ראיה, ש... כשהוא לוקח כל... את המשקון, הוא קונה אותו, ואז יש לו צדקה שהוא מחזיר את זה לבעלים. אם אינו קונה צדקה מנהל מכאן חוב שקונה משכון. אז כשהוא לוקח משכון כזה שקנוי לו ממישהו אחר ומקנה את זה לאישה, היא בהחלט מקודשת. בני רב רבגונה ברבין זבונה ימת בפריטה. קנו איזושהי אמה וסיכמו שהמחיר שלה כמה פרוטות. לא הווה בעדייו, לא היה להם פרוטות לתת. מה כן? הוטיבו נסקה עליה, שמו עליה גוש של כסף כפיקדון עד שהם ישלמו. לסוף היה קרמתם, אז המוכר רצה להתחרט. אטוליקמי דרבמי אמר לו, פריט אין כאן, לא שילמתם פרוטות, ונסקה אין כאן, זאת אומרת, את הנסקה ההוא לא קנה, המוכר לא קנה, אז בעצם לא היה פה קניין, ולכן תצטרכו לשלם את המחיר היקר. תודה רבו, נו, התקדשי לי במנה. והיא, מה אמרה? נטלתו תו, לקחה את המנה, זרקת לים או לאור, לאש. לכל דבר האבה, אינה מקודשת. בעצם היא אמרה לו, לא רוצה את הכסף שלך. מדייקת הגמרא, האשא דתינוקא מי, אם היא זרקה את זה לפניו, ולא לים, אבו קידושי. למה? אמרה להשקיל, לא בהנה, כי היא אומרת לו, קח את הכסף, לא רוצה את זה. עונה הגמרא, אתה צודק. לא מבייקא כאמר, לא מביישא דתינוקא מי, דלא אבו קידושי. כי בעצם, היא אומרת לו, קח את הכסף שלך חזרה. אבל אפשר היה לחשוב, אבל זרקתו לים או לאורי מקיבן דל מחייבי בהור, כיוון שבעצם היא חייבת, כי היא מזיקה את הכסף. אז היא עכשיו יש לה חיוב לשלם לו. אז אולי קידושי קדיש נפשה. ולמה היא עשתה את זה? למה היא זרקה לאש? והיידקו עבדה אחי סברה, איבדק אליי גברי, נראה את האופי של האיש הזה, ירתחנו הוא או לא. כל משמע שלא זה הכוונה שלה, היא בעצם, היא אומרת, לא רוצה להתקדש. תאנו רבונו נתקדשי לי במאנה. והיא עונה לו תנאם לאבא ולאביך, אינה מקודשת, כאילו היא אומרת לו, לא, תן את זה להם. אבל אם היא אומרת על מנת שיקבלו מלי, אז פה היא בעצם מסכימה. ואם הם קיבלו, מקודשת. ומבארת הגמרתה לאבא, אבא לא דיאך כח דריישה. די שבריישה, אפילו שהיא אומרת תנאם לאבא שלי, שלה של האישה, בכל אופן היא מתכוונת כאילו לא רוצה להתקדש. תנא אביך לא דיאך כח די סייפה. שאפילו שהיא אומרת על, על מנת שאבא שלך יקבלם לי. זה נ, כאילו, מה הקשר שלה לאבא שלו? בכל אופן, כיוון שאמרה בניסוח של על מנת, זה ראייה שהיא רוצה להתקדש והיא רוצה שאבא שלו ישמור לה את הכסף. ממשיכה הבריתה, התקדשי לי במנה. והיא עונה לו, נהם לפלוני, אינה מקודשת. אבל אם היא אומרת, על מנת שיקבלם לי, מקודש. וצריך את אי השמינן אבא ואביך, את תמוד איכי אמרה, על מנת שיקבלו מי אבו קידושין, ושמחה דעתי עליי, זה אבא שלו, אבא שלה, סברה אבדין לשליחותיי. אבל סתם פלוני, אולי היא לא שמחה דעתה. ואי השמינן פלוני, אך אהודי, כי אמרת לי, פלוני, לא אבו קידושי, למה? דולא מכר ודעתה לגבי? למי למת במתנה. אז מה פתאום נחשוב שהיא מקודשת? אבל אבא ואביך דה מקרא ודעתה לגבי יהיה במתנה יעביתי הנה אולי בעצם היא רצה לתת להם את זה מתנה? ואם היא אומרת להם לאבא ולאביך היא כן מקודשת צריך להגיד שגם פה היא לא מקודשת תנו רבונו להתקדשי לא במענה והיא אומרת נמל גבי סלע אינה מקודשת כי גם פה זה כאילו ביטוי לזרוק את זה ואם היה סלע שלה אז היא כן מקודשת רש"י אומר למה? כיוון שחצרו של אדם קונה, אז זה כמו שהיא קיבלה בעצם את הסלע. בואי רב ביבי, סלע של שניהם, מה יהיה הדין? אז בשיטת רש"י נצטרך לבאר. בדרך כלל שיש חצר של שניים ואחד לא יכול להקנות לשני בחצר. אבל אם נגיד פה, כיוון שהוא רוצה לקדש אותה, הוא משאיל לה את המקום שלו בסלע, בחצר הזאת. ואז היא תקנה או לא? תייקו. התקדשי לי בכיכר, והיא אומרת לו, תנו לה כלב. אינה מקודשת. ואם זה היה כלב שלה, מקודשת. כי בעצם היא נהנית מזה שהוא נותן לכלב של האוכל. כאילו היא קיבלה. בואי רב מורי, מה קורה אם הכלב הזה לא שלה, אבל הכלב הזה רץ אחריה. ובזה שהוא נותן, שהיא אומרת לו, תן לו את הכיכר, אז בעצם מציל אותה מהכלב. ביהו הנאה בקומצת לנפשה, מיני גמרה ומקניה לנפשה. עודיל ממציה אמרה לי, מדורי תחיו במחייבת להצולם, אתה חייב להציל אותי מן התורה. תיקו. התקדשי לי בכיכר, והיא אומרת נאו לי אני, אינה מקודשת אפילו אני הסמוך לה. למה מה איתה? ואמרה לה, כאיך ידי מחייבנה בינור. אתה גם מחויב בצדקה, אוכנה, במחייבת ביעת. ההוא גברי לה וקומצ בן חומרי פטייכתה. רש"י אומר חרוזים כאלה. כפתורים שעושים של בדיל וחורזים מהם הרבה בחוט אחד. זה כמו, כמו עושים את זה כמו שרשרת. את היא היית אתה אמרה לי, אהב לי חד שוחא, תן לי שם איזה כפתור אחד. מה שאומר מלוא חוט הענק. כמה כפתורים בחוט אחד. אמר לה היא אי בן הלך מקדשתלי, אמרה לה אהבה מהאווה. אמר רבך מכל אהבה מהאווה, לאו כלום. אותו סיפור במקרה אחר, ראו גברי לה וקושטי חמרה בחנותה. עתה יאית, תאמרה לה אהב לי חד קאסת, תן לי כוס אחת של יין. אמר לה היא אי בן הלך מקדשתלי, אמרה לה, אשקוי יהא השקיין. אמר רבך מכל אשקוי יהא השקיין, לאו כלום. מקרה שלישי. ההוגה עברה לה וקושר לי תמרי מדיקלי מוריד תמרים מהדקל. עתה יאית איתי, אמרה לה, שדיל איתרתי, תוריד בשבילי שתיים. אמר לה, איש הדין לך וקדשת לי? אמרה לה, שדיל מישדי. אמר רב זיירי, כל שדיל מישדי עליו כלום. תוצאת אומר שהבאנו בכוונה שלושה מקרים, להשמיע שבשום דבר אין מועיל, לא בדברי רכילה, ולא שתייה, ולא בשאר דברים. היא באה ילהוא, מה הדין אם היא הייתה אומרת לו אב? לא. הווה מהווה, או אומרת אשקה, או אומרת את שדי, מהו? אמר אבינו מקודשת, כי פה זה כן ביטוי להסכמה. רב סמי ברקתה אמר, תגא דמלכה, הוא נשבע בכתר המלך שאינה מקודשת. והלכתא אינה מקודשת, והלכת השירה היא לא צריכה שומה. כמו רבי ולא כמו רבי יוסף. והלכתא קרב לא בזה שהוא אמר, שאמר, אדם אומר, אומר התקדשי לי במלא ונתן לה דינר. אז היא מקודשת והוא צריך להשלים. ואין לי חזק קרוב, אמר אבנחם שמי שמקדש אישה במשכון, מנה אין כאן, משכון אין כאן, עד כאן, דף חס.